שלום חברות וחברים, אני רוצה להודות לחבריי ביש גבול וכן לוועדת השופטים ולאלה שהמליצו עליי לפרס. תודה גם למיקי קרצמן שהציג אותי, ותודה למיכל ולאסף ולדניאל. תודה. אני רוצה לברך את הגברת רוחמה מרטון, מייסדת עמותת רופאים לזכויות אדם. אני שמח ומתרגש להיות כאן, ואני יודע שרבים מכם ראויים לפרס זה, אולי יותר ממני. אמי נולדה בברלין בשנת 1926, והיגרה בגיל 10 לנמיביה, דרום מערב אפריקה, שם גדלה. בדרום אפריקה פגשה את אבי, שאביו היגר אליה מריגה, והיה פעיל בשומר הצעיר. הם לא אהבו את מה שראו סביבם בדרום אפריקה, וב-1947 באו לארץ במסגרת גרעין קיבוץ שובל. ישראל היא מדינה שנוצרה על ידי הגירה מסיבית של פליטים ומאגרים. כל אותם עקורים ומבקשי מקלט יצרו בעיית פליטים גדולה חדשה כשהגיעו לכאן ויסדו מדינה על גבי היישוב הפלסטיני. הוריי, כמו פליטים ומאגרים רבים, רצו לחיות חיים חופשיים במדינה דמוקרטית. מדינה בה לכולם זכויות שוות וכולם שווים. אי אפשר לחיות חיים דמוקרטיים במדינה שבה אין לכולם זכויות שוות. קיימת סתירה מובנית במושג המדינה היהודית דמוקרטית. סתירה זו גם לא מותירה לי ברירה, אלא להתייחס בעבודתי למה שקורה סביבי, לאופן שבו הסתירה באה לידי ביטוי הולך וגובר. התחזיות של פרופסור ליבוביץ' ביחס לקורא בשטחים הכבושים ובחברה הישראלית מתממשות, אם כי בצורה מורכבת ומתוחכמת יותר. אחת הסיבות שתהליך זה לא יתרחש מהר יותר ובאופן מוחלט יותר הוא קיומו של שמאל שנאבק בו, אבל שמאל זה הולך ונחלש. כרגע אנחנו עדיין כאן. אני מקווה שעוד מספר שנים לא נמצא עצמנו פליטים או מאגרים כמו הורינו או סבינו. במהלך 14 השנים האחרונות תיעדתי הרבה הפגנות בווידאו. הגעתי לכך בעקבות ההפגנות נגד חומת ההפרדה ונגד האפרטייד של אנרכיסטים נגד הגדר, והמשכתי יחד עם הפעילות והפעילים שנותרו ושהמשיכו ללכת. אני מעריך מאוד את מסירותם והתמדתם. ישנם רבים שצילמו ומצלמים הפגנות ואת שגרת הכיבוש בגדה בישראל ובעזה. אם למנות כמה, בילאל תמימי, הייתם בורנט, אורן זיו, אנפאק, קרן מנור ויתר חברות וחברי קולקטיב אקטיב סטילס, מיקי קרצמן, אלכס ליבק, ישראל פוטרמן, חיים שוורצנברג, אבס מומני, עודד ידעיה, ערן טורבינר, ניסים עוסק ורבים רבים אחרים. צלמים רבים של בצלם, צלמים תעודיים, ישראלים ופלסטינים, צלמי עיתונות ועוד. אני אחד מהצלמים היותר חובבנים. היום יותר ויותר אנשים מתעדים באמצעות הטלפונים הניידים שלהם, ולמעשה תיעוד כמו שעשיתי בעבר הפך פחות או יותר למיותר. צילמתי 8 שנים בהפגנות בנבי סלח, ואלו כמעט נפסקו בעקבות גל מעצרים וכליאה גדול במיוחד, פציעות משמעותיות רבות והרוגים בקרב המפגינים. לכל הפעילים המרכזיים הפלסטינים שם יש ילדים בכלא. כאשר ערכתי וידאו בערב, לפני שהעליתי אותו ליוטיוב, הטרחתי את עצמי בשאלה באיזו מידה להראות את הכל. העדפתי למשל להראות צלמים כאשר היו נוכחים באירוע. לא רציתי להראות זורקי אבנים בשולי ההפגנה מכיוון שלא רציתי להפליל אותם. מצד שני, לא רציתי להציג תמונה מעוותת של המציאות. לכן בסוף לא הראיתי את פני זורקי האבנים, מעין פשרה.
הרי ממילא אפשר לקחת לחקירה את מי שרוצים ולהפליל את מי שרוצים. שאלה זו של תום לב, של להשתדל להראות מה באמת קרה, עד כמה שאפשר, מנקודת מבטי החלקית, העסיקה אותי הרבה. רציתי לתת למי שמעוניין לראות ייצוג נאמן של ההתרחשויות. ייצוגים לא אמינים של מציאות השתלטו על כלל אמצעי התקשורת, ואנחנו נאלצים יום אחר יום להאמין למה שאנחנו בוחרים להאמין. אני זוכר את דוברות צה"ל בראשות מירי רגב מדווחים לאחר ההפגנות לערוצי השידור או לעיתון דברים מופרכים ודמיוניים לגמרי כדרך שגרה. לכן מצד אחד מצאתי את עצמי במלחמת תעמולה, צד במלחמת תעמולה, ומצד שני ניסיתי להיות אובייקטיבי ככל שניתן. אבל מה זה אובייקטיבי? כמו שהתובע בבית המשפט בירושלים אמר לי כשהצגתי עדות וידאו, דוד ריב, אתה לא אובייקטיבי. עם זה קשה להתווכח. כמו שמיקי אמר לי פעם, צלם אף פעם לא יכול להיות אובייקטיבי. אבל אני מאמין שכדאי להשתדל. בציור זה אף יותר מסובך, כי כשאתה מצייר, אתה עובד לבד. כך לפחות אני עובד, מצייר מעין שירה חזותית. אני מניח שחלק מהסיבות שבחרתי בפעילות פוליטית היו כדי להתחבר לאנשים. אף פעם לא אמרתי לתלמידים או לאומנים אחרים שהם צריכים לעבוד בצורה פוליטית. אבל אני עצמי נמשך לעבודה שמקושרת למסגרת החברתית שבה אני חי. למרות שבלי מרכיבים מטאפוריים, בלי מודעות עצמית ובלי אירוניה, היא תהפך לאיור תעמולתי. אני מקווה שאני חוצה קו זה בעבודתי. בסופו של דבר, ציור עוסק מבחינתי קודם כל בתהליך עשייתו, וזה לא קורה בוואקום. בזמן לימודיי בבצלאל התחלתי לצייר ציורים שעסקו ביחסי כוח בין אנשים. אחר כך, בעקבות המלחמה בלבנון, התרכזתי יותר בדימויים של קונפליקט. ידידתי פעילת נשים בשחור, ג'ודי בלנק, הכירה לי ב-1983 אומנים פלסטינים, שיחד איתם השתתפתי בארגון תערוכות משותפות נגד הכיבוש, בתקופה שהיה נראה שיש בכך טעם פוליטי. בין השנים 1984 ל-1987 הלבשתי על פני ציורים רבים את דימוי הקו הירוק, שהוא עולם, כמו על פי אורוול, מכל המפות שהופקו בארץ. לאחר מכן ציירתי ציורים רבים על פי צילומים שנעשו בגדה. תחילה על פי צילומים שראיתי בעיתונים. אחר כך תקופה ממושכת על פי תצלומיו החזקים של מיקי קרצמן. מאוחר יותר על פי פריימים של וידאו שצילמתי בעת ההפגנות בגדה. תודה רבה. כל ציור נושא כמו חתימה את הרגלים שלך, דעותיך הקדומות והעדפותיך. כשאני מעתיק ציור מצילום, אני משתדל שיהיה נאמן למקור ככל שניתן, מבחינת המידע שמופיע על פניו. האם זה חשוב? האם זה אפשרי? ייתכן שלא, אבל אני עדיין משתדל. כשאתה מנסה לעשות אמנות, מה שאתה חושב שבטוח אף פעם לא בטוח. מה שאתה אוהב, מישהו אחר שונא. כשאתה מאזכר את המקורות שלך באמנות, זה במקרה הטוב חלקי ושרירותי. אפשר לקוות שהעבודה תעבוד כלפי מי שמביט בה, תעורר תגובה רגשית ולפעמים זה קורה. מה שזה אומר להם זה דבר אחר. מושגים ברורים של אמת ושקר תקפים עוד פחות בציור מאשר בצילום התיעודי. נחמה כלשהי אפשר אולי למצוא בכך שאנשים פחות או יותר דומים במובנים רבים ושאפשר למצוא עדות לכך בתגובותיהם לעבודות אמנות. לא מזמן הראיתי לשכן שעובד בסמוך לסטודיו שלי ציור שעליו עבדתי, שיראה חיילים שגוררים מפגין החוצה דרך שער בחומת ההפרדה.
והוא אמר על סמך ניסיונו כחייל, בדיוק ככה זה מרגיש. הרבה מהציורים שעשיתי לפי כיתה וידאו עוסקים במבט של הצלם ושל הצופה בצילום ובציור. לפני כארבעה חודשים הצגתי בתערוכה שלושה ציורים מהקרנה של קטע מאחד ההפגנות, ליד המעיין של נבי סלח, שהיום נקרא מעיין מאיר, ומגיעים אליו תיירים ישראלים רבים. לתושבי הכפר, בעלי המקום, הכניסה אסורה. בווידאו רואים את נרימן, אמא של עד ואשתו של בסם תמימי, בעת מעצרה מסמנת וי וצועקת תחי פלסטין. בציור שחזרתי הפרעה שהופיעה באותה נקודות זמן בפריים, דרופ מהסוג שקורה לפעמים במצלמות הישנות. הפרעה זו מייצגת עבורי את ההפרעה לפעולות השליטה האלימה והגניבה האיטית שמתרחשות שם. הפרעה שיוצרים באופן עיקש וסיזיפי התושבים. אני שמח לעזור ליצור הפרעה זו באמצעות עבודתי, אם באמנות ואם בתיעוד. חלקית וקטנה ככל שעזרה זו תהיה. אני מקווה ומאמין שבמהלך הזמן תיווצר תוך כדי שיתוף הפעולה עם חברינו וחברותינו הפלסטינים מציאות פוליטית אחרת. מציאות בה ניתן יהיה לחיות במדינה שנוכל להזדהות עם ערכיה ושתהיה בנויה על תחושת אנחנו רחבה יותר ופחות פרנואידית. כזו שאינה זקוקה לאויב מאיים כדי להגדיר את עצמה. בינתיים נמשיך בוודאי לעשות כולנו את מה שאנחנו עושים. תודה רבה.